פתיחת בית משפט חדש זה אירוע מיוחד, ופתיחת בית משפט לעניינים מקומיים הוא אירוע חשוב במיוחד, כי בעצם הוא משמש את השירות הישיר לקהילה המקומית. בעיר כמו חיפה שמשלבת ישן וחדש, בני לאומים שונים, העניינים המקומיים מקבלים משנה תוקף. אני חושב שעיריית חיפה יכולה להתגאות במה שנעשה, כמו שנאמר כאן קודם, זכיתי לבקר במשכן הקודם ונאמר לי שבקרוב ייבנה בית משפט חדש, ואני מכיר את הבקרוב הזה. אני מכיר את הבקרוב הזה של 20 שנה ו-15 שנה, והנה כמעשה, כהרף עין, היינו עם השופט פלח, אם אתה זוכר, כהרף עין נבנה בניין. אני חושב שצריך להעריך ולהוקיר שחשובים לנו תושבי העיר.